כן, מיאמי ביץ' זה הרחוב. מיאמי ביץ' זה רחוב? כן. רחוב יפה? כן. ליד הבית שלנו? לא, טל, מיאמי ביץ' זה ישראל. למה קוראים לזה מיאמי? כי ככה אומרים את זה וואו, זה פה מסודר. איך? תסבירי שוב, לא הבנתי. אמא, איפה גר אריה? מיאמי ביץ' זה באמריקה נגיד. לא. איפה הכלוב שלו? איפה הבית השני שלו? בג'אנגל סיטי לא בג'ונגל סיטי. אני מתכוון שאת הלכת אליו. לאפריקה. לא לאפריקה, נו, איך קוראים לזה? ואני גם לא זוכר מה רציתי להגיד. להגיד. סליחה. שלך. וכמה שיר. תצלם את האור. תצלם אותו. נמצאים שנהיה בחוץ, בסדר? למה? כי בפנים לא רואים כלום. בגלל שזה שרוט וזה, זה יוצא תמונה לא טובה. חבל טל, זה הכי כיף. טל הולך להיות לנו מהירות טיל. טל הולך להיות לנו מהירות טיל. גובה כזה. חוט הזה?